как дела? אני חזרתי עכשיו מוזיאון ירושלים. מרוב שאני רוצה להגיד כל מיני דברים, אני לא יודע מה להגיד. מאיפה להתחיל, מאיפה לפתוח. הייתי שם דברים איומים. הייתי שם דברים מסגבים. אני אומר לעצמי, מה נסגר? מה נסגר עם מה? מה נסגר עם האומנות הקונספטואלית במדינה הזאת? מה, לא נמאס לכם אנשים? לא נמאס לכם לקשקש ולשרבט? מה בא לכם להתעסק בעניינים שדורשים קצת יותר מיומנות? לא בא לכם קצת? לא בא לכם קצת להרים את הרמה? משגע אותי, משגע אותי. משגע אותי, משגע אותי. לא יודע, לפעמים זה נראה לי מתוך איזו עצלות ומתוך איזשהו ניוון. מוכרים בכל מיני רעיונות שאפשר להתפצף עליהם 3 שעות. בשביל לעשות אותם, זה צריך לעבוד. לא הרבה זמן, יכול להיות שאני מיושן קצת, אולי אני עוד סקול קצת, אבל אני רואה את העבודות ואני אומר לעצמי, תגיד לי, מה אתה יכול ללמוד מזה? מה אתה יכול ללמוד מזה? איזה קטע ללמוד מזה? מקטע פיגורטיבי, יש משהו לחכות פה, יש משהו לצייר פה, יש איזה רעיון. אני אומר לא, אני אומר לא. ואז אני יורד קומה ואני רואה ציורים בתקופת הברוק, תקופת הרנסנס. אני אומר, כמה בן אדם היה צריך להשקיע ללמוד בשביל להגיע לכזאת רמה של ביצוע? מלא זמן. מלא זמן. ולמה לא עושים את זה פה? מה שחשבתי, אני משתף אתכם גם במחשבות שלי. למה פה זה לא ככה? אני הגעתי למסקנה, כי את הכל אנחנו עושים פה ככה. לא כולם, אבל הרוב. כאילו הרוב הגורף, ממך, עזוב, אל תשקיע. לא שווה להשקיע. לא צריך להשקיע, זה לא נכון להשקיע. זה לא נכון ללמוד את הדברים האלה. בוא, קח דף. תצייר מה שבא לך. תמציא על זה איזה תיאוריה, ותעוף עליה. זה מה שהרגיש לי, ממש. ויכול להיות שזה הגיל, שכבר רוצה דברים קצת יותר לנשמה, יותר מורכבים אולי. וזאת ההרגשה שלי הייתה. והיום פשוט ראיתי את זה, ראיתי במוזר על 15 שנה, פשוט קיבלתי עצבים, אין לי מילה אחרת. פשוט קיבלתי עצבים על הניוון של המיומנויות. ניוון מיומנויות הציור. ניוון, פשוט ניוון, אין לי מילה אחרת. כשאני מסתכל על האומנות הישראלית, מה שראיתי במוזיאון, עוד פעם, האומנות הקונספטואלית, אני מרגיש כאילו אני מסתכל על עבודות של ילד מפגר או ילד בפיקור שכלי. ממש, שרוצה להישאר בכיתה של המפגרים. סליחה על המילים הקשות. אבל היה חסר לי, היה לי חסר תחכום של מיומנות. היה חסר לי ריאליזם. היה חסר לי נרטיב, היה חסר לי סיפור. לא ייתכן שאתה רואה עבודות של אומנים של לפני 200-300 שנה ואתה פחות טוב מהם היום. זה פשוט לא הגיוני, יש לך את כל הכלים לא להיות פחות טוב מהם. אז למה אתה פחות טוב מהם? מה למדת מתוך זה?
לא נמאס לכם, לא נמאס לכם מעצמכם, כמו לבחוש באיזושהי, לבחוש בקי, אין לי מילה אחרת, סליחה על המילים הקשות. זה מה שאני מרגיש. צריך להתקדם, לא ללכת אחורה. שגם את כל הידע ואת כל האופציות, ללמוד את כל הדברים, ולייצר מתחת הידיים עבודה מעולה. מעולה. אז אני חושב שחוץ מהעצלות, אין לי שום מילה אחרת. שום מילה אחרת. שתצדיק את מה שראיתי היום באומנות הישראלית הקונספטואלית, לא פעם, שנות ה-70, שנות ה-80. אני לא יודע איך מכרתם את זה לעצמכם בכלל. ולא שאין בזה רעיונות וחידוש, יש בזה רעיונות וחידוש. אבל מיומנות אין בזה, אני לא יכול לקרוא לזה ציור. באמת, ממש מרתיח אותי אפילו. והייתי שם. מי שהכיר אותי בגלגול הקודם, היה לי בערד, סטודיו, עשיתי שם עבודות קונספטואליות, כל מיני חומרים ועניינים, אבל מה שזה לא דרש ממני, זה לא דרש ממני את התחכום שצריך בציור. זה לא דרש ממני את זה. זה לא דרש ממני לשבת שעות ולצייר עיגולים ולצייר ריבועים ולצייר משולשים. ללמוד את הטכניקה, ללמוד פרספקטיבה, ללמוד אור וצל, ללמוד אנטומיה וכל מה שבא עם זה. באמת, באיזשהו מקום אני מרגיש זה כאילו משאיר אותנו מאחור. באמת. יש פה בטח הרבה אנשים מוכשרים שיכולים לעשות דברים מדהימים. הייתי ציור של רובנס עכשיו, וואלה, נפלה לי הלסת. נדפקתי, אמרתי מה זה? לא, אני לא מדבר עכשיו על מה היה שם, מה הסיפור, מה הנרטיב, מה זה, רק מבחינה, איך שזה נראה, פשוט קופץ לך לתוך הפרצוף. כשעברתי ליד הביתן של האמנות הישראלית, הכל היה נראה לי כזה, מה זה? כמו תחנה מרכזית, מגילה כזאת, איכס, ממש איכס. ככה אנחנו מתייחסים לעצמנו, זה מה שאנחנו שווים. התשובה היא כן, ממש ככה, כן. ממש ככה. ישבתי שם שעה, שעתיים, ובסוף אמרתי, אוקיי, הבנתי את זה. אני ארצה לראות את זה שוב. לא בטוח, ממש לא בטוח. וחבל. אני, היה לי תקופה מאוד ארוכה שציירתי אבסטרקט. תקופה מאוד ארוכה של כמעט 10 שנים, לא יום ולא יומיים. ובשלב הרגשתי שאני מעלה גירה, שאני לא מתקדם. ועכשיו, כשאני מתחיל להסתכל קצת על העניין הזה יותר לעומק, ובעיקר לומד את סיפורי העולם העתיק, את המיתולוגיות, את יוון, את רומא, את כל התנועות שהיו. אז אני קולט שכאילו באמנות הישראלית באיזשהו מקום דילגו על זה. כאילו אמרו בוא נדלג, בוא נשים את זה, בוא, זו אמנות מיושנת. יכול להיות שזאת אמנות מיושנת, אבל אמנות שדורשת הרבה מיומנות שחסרה היום. לא רק שהיא חסרה, היא אפילו מנוונת. אני רואה את זה גם במוזיקה. בשביל לעשות דברים שהם באמת משמעותיים, צריך להשקיע. אתה לא יכול להיות צייר טוב, או מוזיקאי טוב, או נגן טוב, אם אתה לא מתאמן, אם אתה לא לומד את הקראפט של מה שאתה צריך לעשות. אתה פשוט לא יכול להיות. וכל ההסתפקות הזאת במועד, הרבה פעמים, אני לא חושב שזה הסתפקות במועד, אני חושב שזה לשקר לעצמך בפרצוף. במקום להתאמן ללמוד מוזיקה, זה לא רק מישהו שהוא מוכשר. יש עניין כזה שנקרא כישרון. אוקיי, בסדר, זה כישרון. כישרון זה רק 5%.
נקרא טוב. אתה צריך להתמיד, אתה צריך לעבוד כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. אם לא תעשה את זה, פשוט לא יצא. אני לא הולך להתפשר, אני אף פעם לא התפשר בגלל מקום הזה. לא, רק אני רציתי להגיד לכם שהיום ראיתי עבודות שבני אדם צעירו, ואמרתי וואו, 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 איזה רעיונות אפשר להעביר. אם אתה שם את עצמך ולומד, לוקח את עצמך ברצינות, באמת, ומתאמן, לקח לך הרבה שנים. אפילו אני, שאני מנגן, בגיל 13, אני אומר, בן 45, כמה שנים זה? 32 שנה? אף פעם אתה לא תרגיש שאתה מגיע לקצה שלך, אף פעם לא תרגיש את זה. כל הזמן יש מה ללמוד. אבל יש איזושהי רמה של שליטה בנגינה שלך או בציור שלך, כשבה אתה יכול לבחור מה אתה מצייר או מה אתה עובד. מה שאתה מסתכל על פיקאסו, הוא ידע לצייר גם ציור ריאליסטי מעולה, או שהוא מציא קוביזם ולא ידע לצייר ריאליסטי. אז זה כמו כל דבר, אי אפשר לקפוץ למדרגה בסולם, למדרגה השמינית, בלי לטפס מלמטה. ולטפס מלמטה זה מצריך סבלנות, זה מצריך אופי, זה מצריך התמדה. ולצערי, אני רואה את זה בעיקר בפופ, יש איזו שרלטנות. ממש שרלטנות. אני לא יכול לקבל את זה, אני ממש לא יכול לקבל את זה. זה מה שנקרא המלך הוא עירום. זהו, זה מה שרציתי להגיד. למדתי מלא דברים היום, ואיך ליישם אותם. אומרים, אם כל יום אתה תעשה אחוז של התקדמות, אז בשנה אתה תעשה 365% של התקדמות.